אמא לא מסוגלת לטעות עד אותו היום שבו חייכה חיוך אחד פחות, כשאבא מנסה לנחם והיא לא מפסיקה לבכות. קול של ירי לאור נרות, מסתבר שאמא לא הכירה את כל היצורים בעלי שמות בני אדם שהולכים עם מדים ועושים ומשמידים את כל מה שניתן. מסתבר שצדק לו הילד הקטן, והם ירו באנשים וחצו חדרי לב. הם יצרו תיאוריה למדעי הכאב, והם הרסו והם השמידו את כל מה שאני אוהב, משום טיפה של רגש. אמא אמרה לי שהיא צריכה ללכת מסיבות אישיות, ושאלוהים ישמור עליי בלילות עם כל הגעגוע. אמא אמרה לי שהיא בלב שלם מאמינה שעוד שבוע נשב כמו משפחה והיא תבשל לי את האוכל שאני הכי אוהב. אמא אמרה לי, ילד, תראה לי חיוך אחרון. זה היה די קשה כששמעתי קרון, וזאת הפעם האחרונה שראיתי את אמא. היום אני מבוגר, מטייל בעולם, מחפש חיוך אחד שנשאר אולי מושלם. לא מצליח להוריד את כל האפר והריח, לא משנה כמה אני אתקלח. ואמא לא נמצאת כאן לידי כמו שהיא אמרה, ונשארתי כאן לבד, אין לי שום משפחה.